הרבה בזכות השידור הזה. מי זה? תודה השגחה פרטית הזה, אני חושב שאתה רוצה לדבר מזה. השגחה פרטית עם מאזינים. תקשיבו, תגיעו איתך עם סיפור מאוד מעניין, אבל אנחנו תכף נחכה לו, כי בטח אולי גם יהיו תגובות, אבל רב ארז רם, סיפור קטן על התוכים. כן, אני... תספר את הסיפור על התוכי זה... נפל כמובן, לא סתם תוכי, מה, אנחנו עם תוכי במלכה. כן, כן. עוד לפני הרב צ'ירקוס בכלל, מה... אבל תכף תבין הרב צ'ירקוס למה. טוב, אבל צריך סבלנות, הסיפור הזה דורש קצת טיפה סבלנות. טיפה. אז ככה, אז קודם כל נספר שלפני בערך 20 שנה הייתי באזור מיאמי, בעיר שנקראת, באזור שנקרא קוקנו גרוב, וחיינו בחדר שם, בבית, והיה לנו יחסי שכנות עם יהודי שהתיידדנו איתו. אני וחבר שלי יוסי ישבנו באחד הימים ודיברנו איתו, ואז אותו יהודי שגר מעלינו, הוא בא אלינו ואמר לנו, חבר'ה, הוא אמר את זה באנגלית, you want to see something beautiful? אז אמרתי לו, כן, אנחנו רוצים לראות. אז עלינו אליו לקומה שלו, והתעניינו לדעת מה הוא רוצה להראות לנו. זה היה מאוד מאוד נחמד. הוא הכניס אותנו לבית שלו, ואז ראינו מראה חצי מהבית, או רבע מהבית, לא זוכר בדיוק כמה, אבל היה כלוב ענק שם, והתפעלנו מהגודל של הכלוב, הוא בנה את זה כזה במעוצב גם כזה. אז הסתכלנו בתוך הכלוב, והכלוב היה באמת תוכי. התוכי הזה סוג שנקרא ככדו, מאוד ידידותי. אז תוכי שמדבר. מה? כן, תוכי שמדבר, ולא רק מדבר, אלא גם מופיע ומשתולל ועושה כל מיני דברים כאלה מיוחדים. אז הוא פתח את הדלת, ואז התוכי יצא מהכלוב, והתחיל לרקוד, לעשות ריקודים, ובאיזשהו שלב הוא קפצתי על היד, והתקרב על היד, והלך ככה משהו כמו עד רבע היד שלי. והוא הלך מאוד מאוד בעדינות, ברגע שהוא הרגיש ברבע היד, אז הוא חזר חזרה. כל פעם הוא עשה איזה השתוללויות, מפע אורקולי כזה של קפיצות והשתוללויות כאלה. עוד פעם הוא חזר ליד, ועוד פעם עכשיו הוא התקרב עוד קצת. ועד שהוא, וחזר כמה פעמים, עד שבשלב הסופי הוא התקרב לי עד לכתף, ונפל לי נשיקה בלחי, התוכי עצמו. מה? איך זה קרה? פשוט התיישב, הוא הלך כזה על היד, הרגיש כבר ביטחון הלכת על כל היד, ואז כשהוא הגיע לכתף הוא נתן נשיקה בלחי. ואנחנו שם היינו עמומים ככה מכל הסיטואציה הזאת, כל הסיפור, כל התקופה הזאת. אפילו המציא כמו. כן, היה ממש מיוחד. בקיצור, אני מאוד התרגשתי מזה. לימים חזרתי בתשובה, ואז התחלתי לקרוא מאמרים של הרבי. ומאוד התרשמתי מהמאמרים, ואחד המאמרים שקראתי נקרא כנשר יאיר קינו, ששם מתואר בעצם איך הנשר מאיר את הגוזלים שלו. אז באמת יש תיאור מאוד מדויק איך הנשר מאיר את הגוזלים. זאת אומרת, הוא לא קופץ, הנשר הוא חיה מאוד מאוד גדולה וידועה ברחמנותה אל גוזליה. הוא לא קופץ ישר אל שפת הקן שבו הגוזלים נמצאים, אלא הוא חד בספירלה סביב הקן, באופן כזה שהגוזלים ישימו ויבחינו במעוף שלו, ברע שהוא עושה, ומתעוררו בעדינות, וככה הם ירימו את הראש מחוץ לקן, ואז הם יבחינו בו, וברגע שהם יבחינו בו, אז הוא יבוא אליהם יותר בקלות, ומה שנקרא נחיתה קלה. וכן, באמת ככה, ואני קורא את הסיפור הזה, ואני אומר, בוא, זה בדיוק אותו סיפור שהיה לי עם התוכי. זאת אומרת, התוכי בעצם, הוא לא בא אליי ישירות וקפץ עליי עד לכתף, נתן נשיקה, אלא הוא בעצם עשה את זה בהדרגה. וזה מבחינתי המסר, זה בשביל על המסר, זה הדבר הכי חשוב. כן, אתה קורא מאמר של הרבי שבעצם מזכיר לך. כן. מזכיר לי בפירוש אותה סיטואציה שהייתה שם. וזו הייתה סיטואציה שהייתה 20 שנה, שבזמנו לא הייתי בכלל דתי, אלא בחור שהולך שם בארצות הברית וחי את החיים שלו, ופתאום מתחבר לי איזו נקודה מאוד מאוד עמוקה עם העניין הזה. עכשיו, ומבחינתי המסר של כל הסיפור הזה, זה גם איך בעצם להתקרב, אם זה גם על ידי לקרב אנשים לתשובה, וכל העניין של הגוזלים זה בעצם אנחנו, כל יהודי ויהודי הוא גוזל, והקדוש ברוך הוא בא ומאיר את הגוזל, לא בא ואומר לו קום תתעורר לתשובה, אלא הוא נותן לו פה רמז, שם רמז, פה קצה חוט, שם איזה מסר, ועל ידי זה היהודי בעצמו מתעורר בו איזה תהליך שבחסידות זה נקרא התערותא דלתתא. זאת אומרת, רצון בפני עצמו להוציא את הראש מתוך הקן ולראות את הנשר, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא,
כן, במשל, לקדוש ברוך הוא, ולהתחבר אליו, ולרצות וללכת בדרכיו, לחפש את המפגש הזה בעצם, זה מה שאנחנו בעצם מחפשים. יפה, בטחו לעשות אישהו קורבן שליח של הקדוש ברוך הוא. כן, אז הנקודה העיקרית כאן בכל הסיפור זה באמת לעשות את הכל ברכות וברגש ובאהבה, כי הדברים בסופו של דבר אפשר לבוא עם הרבה סיסמאות, לדבר עם הרבה סיסמאות איך לקרב אנשים בתשובה ואיך לעשות את זה, לעשות מפעלים וכנסים, אבל בסופו של דבר בנקודה התחתונה הדבר הכי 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 חשוב זה אם אתה יודע באמת לגשת לבן אדם ולהיות קשוב לקצב שלו ולהיות קשוב לעדינות שלו, וזה מה שהרבי מלובביץ' יודע לעשות בצורה הכי הכי טובה. שהרבי מלובביץ' יודע איך להגיע לבן אדם, לא באופן זה שמה שהרבי רוצה, הרבי לא אומר לבן אדם אני רוצה שאתה תהיה מה שאתה, מה שאני רוצה שאתה תהיה, אלא הרבי נותן לך את האוטונומיה הפנימית ואת הקצב האישי שלך. יש כאן חייל שלו, אני לא מבין בזה, יש כאן חייל שלו. להגיע אליו באופן הכי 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 עדין והכי יפה, ככה שלא תאבד את הפנימיות שלך בחזרה בתשובה. זה היופי, וזה גם ההצלחה של הרבי להחזיר אנשים בתשובה, שכשהם חוזרים בתשובה הם נשארים עם יציבות יחסית לזה. ואני באמת מפרסם הרבה שיעורים, אתר מיוחד באינטרנט, יש אתר מיוחד שנקרא ארז שיעורי חסידות, אפשר למצוא את זה בגוגל, אתה רושם שם ארז שיעורי חסידות, יש שם סרטים ושיעורי חסידות על כל הנושא הזה, יש שם הרבה ניגונים של הרבי גם, סיפורים, ואנחנו משתדלים כמה שיותר להפיץ את הדרך של חב"ד, כי אני אישית מאמין בכל ליבי שזו הדרך האמיתית לקרב את כל עם ישראל. כן, אבל אתה לא יכול להתעלם שגם הכיפות הסרוגות עושים עבודה נפלאה ומקרבים הרבה מאוד יהודים, והליטאים גם כן היום פועלים ומקימים כל מיני ארגונים ושיחות טלפון. נכון, נכון, אין ספק. אין ספק, אני גם אישית, לפני שחזרתי בתשובה, למדתי בבר אילן והיו שם מרצים והיה לי גם הרבה שיחות איתם, אבל מי שנגע בי בפנימיות הנפש זה היה הרבי, כי הרבי הוא עושה זה בצורה הכי מופלאת והכי מיוחדת, וברוך השם, זה מה שאני יכול להגיד לך. יפה, גוגל, ארז שיעורי חסידות. תנסו, תתאמו, לא תפסידו. תוקים, בעלי חיים, סיפורים, מאמרים ושיחות, ברוך השם. עוד אנחנו גופים לבית הגן, אבל לפני הכל, מה קרה למיכל שם? מה היא רצתה מדוד המלך? רב ציפוס. כן, וקראנו בהתקרה היום.